שמי איריס גנור, אני בת 64, אני בת קיבוץ נחל עוז, חיה בתל אביב כמה עשרות שנים. ב-7 באוקטובר 2023, המכונה השבת השחורה, הייתי בקיבוץ נחל עוז. במשך 18 שעות ישבתי בממ"ד אצל אמא שלי, יחד עם אמא שלי, בת 86, יחד עם אחותי בת 52, וחיכינו לחילוץ. לנחל עוז הגעתי ביום חמישי אחרי הצהריים עם הבת שלי שלקחה את הבנות שלה, נכדותיי, לסוף שבוע לחג, ונשארתי שם כי הוזמנו לחג המשק שאמור היה להתקיים במוצאי שבת בבריכה בנחל עוז. אמא שלי היה לה תפקיד שם, באחד המערכונים, לדעתי כל הקיבוץ השתתף בכל מיני קטעי אלו אחרים, מחול, שירה, מערכונים, סיפורים. בכל זאת 70 שנה להיאחזות הראשונה של הנחל. זה אמור היה להיות חגיגה מאוד גדולה עם אורחים ומברכים, וחלק הגיעו כבר לפני השבת וחלק הגיעו כמוני, וחלק אמורים היו להגיע בשבת. אולי למזלנו הפלישה הייתה בשבת בבוקר ולא בשבת שכולנו היינו בבריכה, אבל זה כבר מה היה קורה אילו. בשישי בבוקר עוד הספקתי לפגוש את פרלמנט הוותיקים אצל אחת הוותיקות בבית. שוחחנו על דא ועל הא והתכוננו, היו חזרות לכולם ואני חיכיתי. שישי בערב הלכתי לישון, אמא שלי ואחותי ישנות בממ"ד, כי אמא שלי ישנה בממ"ד כבר הרבה זמן, אחותי לא אוהבת לישון רחוק מהממ"ד, אז ישנה איתה. אני ישנתי בקומה השנייה. ב6:30 בבוקר שמעתי צבע אדום, שזאת האזעקה המקומית, ואומרים את זה פעמיים, צבע אדום, צבע אדום. בצבע האדום הראשון אני לא הבנתי איפה אני בכלל, כי התעוררתי. בצבע האדום השני זינקתי מהמיטה ורצתי למטה. באמצע המדרגות כבר התחילו הנפילות, זה קצת מבהיל. נכנסנו לממ"ד, סגרנו את הדלת וחיכינו. אחרי בערך חצי שעה, למרות שהייתה הוראה, אני חושבת שזה חצי שעה, למרות שהייתה הוראה להישאר בממ"דים, אני יצאתי רגע לחדר שלי כי אני ירדתי בלי משקפיים, בלי טלפון, בלי שום דבר. וזהו, עדיין עם כותונת לילה, עדיין חושבת שזה תכף ייגמר, כי תמיד זה תכף נגמר, ואומרים תצאו מהממ"ד, אבל תישארו במרחבים קרובים לממ"ד. זה לא קרה. יש אזעקות ויש מערכת ביטחון פנימית שמקושרת לטלפונים של כל התושבים, ודרכה מקבלים מודעות. זאת אומרת, בהנחה שיש לך אינטרנט ויש לך חשמל ויש לך בטריה, כי זכרת לטעון את הטלפון. אז בהתחלה זה עבד בסדר, ההודעות, ואמרו לנו להישאר בממ"דים ולא לצאת. גם שמענו בחוץ שממשיכות הנפילות, אז ברור שלא יוצאים כשיש נפילות של כל מיני דברים בחוץ. כי הממ"דים אמורים להגן מהדף של, ושום דבר, שמה שמתפוצץ בחוץ לא ישפיע עלינו בפנים. עכשיו, לנחל עוז, חוץ מהרשת הביטחונית, יש גם רשת וואטסאפ קיבוצית. בדרך כלל אני קוראת לזה וואטסאפ חפירות, כי שולחים שם כל מיני הודעות וכל מיני קישורים וכל מיני מלא דברים לא חשובים. אבל עכשיו היא שימשה ממש אינפורמציה, וממנה הבנו שיש חדירה. והתחלנו לשמוע יריות בחוץ, והתחלנו לקרוא הודעות. מישהו ראה את רבש"ץ, אשתו שואלת איפה הוא, ואין תשובה. ואנשים מתחילים לכתוב, הגיעו אליי הביתה, יש לי מחבלים בבית, תשלחו מישהו, תשלחו את הצבא, ואין צבא. אין את מי לשלוח.
מודיעים לנו להיות בשקט בבתים, כאילו להיות, לא לדבר שלא ישמעו אותנו בחוץ. למזלנו, כשאמא שלי הולכת לישון כל יום, בלי שום קשר, היא סוגרת את כל החלונות, את כל התריסים. הבית נראה מבחוץ כאילו אין בו אף אחד. אין אור מבחוץ, הדלת נעולה. לא התאמצו להיכנס, כנראה, אני מקווה, לא ידענו. גם לא ידענו, באמת, אי אפשר היה לדעת בפנים מה קורה. בשלב מסוים התחילו להתקשר אליה, אליי, לא, קודם כל שמנו את כל הטלפונים על שקט או על רטט, ולא הרשנו לאמא שלי לענות לטלפון, וכמובן שגם אני לא עניתי, ומישהו שניסה להתקשר אליי ואמרת לו, אני לא יכולה לענות, אני צריכה להיות בשקט, אז הוא אומר לי, אבל תכף הצבא מגיע לחלץ אותך, ואני אומרת לו, אבל אין צבא. הוא אומר לי, אבל בטלוויזיה אמרו, אמרתי, אני שמחה שאתה מאמין לטלוויזיה, אבל אין צבא. והוא עשה את זה עוד פעם אחרי כמה שעות, ואמרתי לו, אבל אין צבא. לא יכול להיות, תגידי לי, אני אדבר עם ערוץ 2, אמרתי, זה לא יעזור שתדבר עם ערוץ 2, אין צבא. אשתו של המאז, שרון, שלך שוב, אנחנו הסתכלנו בוואטסאפ הקיבוצי אצל אמא שלי, לנו לא היה, ואמא שלי לא תמיד צעתה לתת את הטלפון שלה, אבל בכל זאת, אמרנו שאנחנו צריכות לדעת מה קורה, אז ראינו שהיא הודיעה שאילן לא נמצא, היא לא יודעת איפה אילן, יש לה מחבלים בבית. ולא היה מי שיענה לה. אף אחד לא ידע איפה אילן. בשלב הזה, לדעתי, אילן כבר לא חי. אני רוצה רגע לציין שאני עד היום לא לגמרי עקבתי אחרי לוח הזמנים של מה קרה בקיבוץ. אני יכולה להגיד שאני משתדלת להימנע מעודף מידע, כי יכולת ההכלה שלי ויכולת האמפתיה שלי מאוד קטנות כרגע. אחות של אילן, קרן, שעם אחותי, ורד, למדה עם אחותי והייתה איתה באותה קבוצה, שלחה בקבוצת וואטסאפ שלהם הודעות בוכיות, לא עונים לי, אני לא יודעת מה קורה לאילן. וגם אנחנו לא ידענו מה קורה לאילן, ולא ידענו מה קורה לאשתו, כי הפסיקה לכתוב לשרון. ואמרתי לאחותי, אל תעני לה, כי יכול להיות שהם מתו. אנחנו לא עונים. אנחנו לא אומרים דבר כזה לאף אחד, אנחנו לא יודעים. אנחנו לא אומרים גם אין תשובה, כי גם לנו אין תשובה, ואנחנו לא יודעים. והגיעו עוד הודעות של אנשים שיש להם מחבלים בבית. ואיכשהו הבנו שכנראה גם לוקחים אנשים וגם שורפים בתים, כי פתחנו קצת, היה לנו טאבלט, אין לנו טלוויזיה בממ"ד, אז הסתכלנו וראינו שזה לא רק אצלנו. מתי שאמרתי לאחותי שתפסיק לראות אחותי, ורד יש לה בעיות לב, אז אמרתי לה תפסיק, כי תכף, אני לא יכולה עכשיו לטפל לך, פשוט תנשמי, תעזבי עכשיו את החדשות, אנחנו לא יכולות לשנות שום דבר. זה נמשך ככה כל היום, ב10:30 בערך, זאת אומרת 4 שעות לתוך האירוע מבחינת הזמן שאנחנו נשבות בממ"ד. הבנתי שיש סיכוי מאוד סביר שאני לא יוצאת מפה היום, או שחוטפים אותי, או שהורגים אותי, או שמחלצים אותי. זאת אומרת, אני לא יודעת, אין צבא. אני יודעת שאין צבא. אני כבר יודעת שאין לנו על מי לסמוך. אלא על כיתת הכוננות, וגם היא בדיעבד התברר לי שזה היה מעט מאוד אנשים, כי לקחו להם את כלי הנשק. כל מה שאני יודעת זה אני יודעת מאחרי, אני לא יודעת מאותו זמן. אז שלחתי קודם כל לבן שלי וואטסאפ, עם הסיסמה למחשב, עם הפניה למסמך שבו רשומות כל הסיסמאות של כל מה שצריך. כתבתי לו אם צריך, לא יודעת אם צריך, אבל שיהיה לך. ואז כתבתי איזה טקסט שהיו לו 2 מטרות. אחת, אם אני יוצאת מפה, שיהיה לי משהו כתוב שאני זוכרת, כי אחר כך אני מדחיקה. דברים רעים, כולנו מדחיקים, גם אני.
וכתבתי טקסט גם כדי שאני אזכור, וגם שלחתי אותו אחר כך, זה בגוגל דוקס, אז שלחתי קישור לבת הזוג של הבת שלי הגדולה, של לירון. אמרתי, תפתחו אם צריך. זאת אומרת, זה היה ברור לגמרי שאם צריך זה אם אני מתה. וכתבתי בו בכמה מילים שב6:30 ירדנו לממד ושצבע אדום, ובשלב הזה אני נורא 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 מפחדת. כי אני מייסרת את עצמי שלא הלכתי להתקלח אתמול בערב, כי עכשיו אני בלי מקלחת, ואני לא רגילה לקום בלי מקלחת. ואני בלי, כאילו, אני לבושה בכתונת לילה, המחשבה הייתה שאם יבואו לקחת אותי, אני מקווה שיתנו לי להחליף בגדים, כי אני לא רוצה לצאת עם כתונת לילה מהבית. והייתה באיזושהי קבלת הדין, איזושהי שלווה של בעצם, אני לא יכולה לעשות כלום. אין שום דבר שאני יכולה לשנות במה שאני יודעת ובמה שאני יכולה לעשות, אז בסדר. אז אני הולכת למות. וכל מה שאני מבקשת זה שלא, וכתבתי, אל תבקשו נקם בשמי, בקשו שלום. זה היה כתבתי בסביבות 11 בבוקר. לא ידעתי שיש לי עוד 12 שעות בערך לשבת בממד. וזהו, וחיכינו, אמא שלי הייתה מצונפת רוב הזמן במיטה. מדי פעם מבקשת מאיתנו שנהיה בשקט, מדי פעם אנחנו מזכירות לה שצריך להיות בשקט ושהיא לא יכולה. היא כמעט לא הסתכלה בוואטסאפים, אם אני זוכרת נכון, כי היא פשוט הסתגרה מהעולם, אני מניחה, בדיעבד שזה היה סוג של ניסיון לשרוד קוגניטיבית, כי אי אפשר באמת, זה לא משהו שאפשר להכיל אותו, להבין אותו בכלל. שואלים אותי לפעמים מה עשית 18 שעות בממד, אין לי תשובה, לא עשיתי כלום. אני שרדתי, אני הייתי עסוקה בלשרוד. וזה המון עבודה לשרוד, אני לא ידעתי שזה כל כך הרבה עבודה. המשכנו לקרוא הודעות, היו גם הודעות קהילה מעט מאוד, כי באמת לא היה להם מה להודיע לנו. אמרו לנו שהם דופקים בדלת לא לפתוח. דפקו לנו בדלת כמה פעמים, בדלת החיצונית, לא של הממד. הממד אנחנו יכולות לנעול אותו, שזה לא בריא מסיבות אחרות. לא, יש סיבה שממדים לא ננעלים, הם מיועדים לזה שאם משהו קורה, שאפשר יהיה לחלץ אותנו ואם נועלים, זה מאוד בעיה לפתוח. ואצלנו הכל היה סגור, כולל הממד היה נעול. אני רצה קצת קדימה, אני אחזור אחר כך אחורה, בסביבות 6 אני חושבת, 6 בערב. ביקשתי מאמא שלי ומאחותי שיארזו תיקים. אז אמא שלי אמרה, מה באים לחלץ אותנו? אמרתי לה, בטח מתישהו יבוא. אחותי, כל הדברים שלה היו למטה, אמא שלי, כל היה להם בחדר, ולאמא שלי צריך לארוז דברים אני יודע שהיא לוקחת הכל, שהיא לא תשכח את הדברים החשובים באמת. שוב, אנחנו נערכנו ליומיים בחוץ, כאילו לא אנחנו כמה היום? 51, 52 ימים. תארזי שיהיה לך, תמיד שיהיה לך זה, ואני הייתי צריכה ללכת לחדר שלי. עכשיו, החדר שלי הוא מחוץ לממד, הוא בקומה השנייה. אנחנו לא יודעים מה יש בחוץ, אנחנו שמענו יריות כל היום בסבבים, אבל כל הזמן שמענו יריות. אז עליתי. מהר, לקחת את הדברים שלי למטה. אמרה לי, תארזי למטה, אמרתי לה, בסדר, אני ארוז למטה. לקחתי, אספתי הכל, רצתי מהר למטה, התלבשתי כבר, סוף אני לבושה. ואז התברר ששכחתי כמה דברים למעלה, אז שוב עליתי למעלה, לא הוריד. הפרתי עוצר. עוד דבר שהיה לנו, שלא היה לנו, זה אוכל. היה לנו בממד 0.5 ליטר מים. אז לשלושתנו, ושתינו אותו בלגימות מדודות, מעט מאוד, גם כדי שיספיק, וגם בשביל שלא נצטרך לעשות פיפי באמצע זה, כי זה בעיה. אי אפשר לצאת לשירותים, אסור. ומתישהו אמרתי, טוב, אני אצא להביא מים ויוגורטים, שאמא שלי תאכל משהו, כי היא צריכה עם התרופות שלה לאכול.
והיא לא אכלה כל היום, והיא לא אוכלת הרבה בדרך כלל, אז שמשהו היא תאכל, והיא צעקה עליי שהיא לא רעבה, ואמרתי לה שזה בסדר שהיא לא רעבה, גם אני לא, אבל צריך לאכול. והבאתי עוד מים, ויצאתי להביא לה את התרופות שמונחות במטבח ובמקלחת בארון תרופות, שיהיה לה על התיק. כל דבר כזה זה יצאתי. מהממ"ד, מתישהו יצאתי עם נהיה חושך בחוץ, ואי אפשר היה לראות כלום בבית, אז הלכתי, גם הכל היה סגור אצלנו, אז הלכתי עם פנס, עם הטלפון מאיר לי, בתקווה שאף אחד לא יראה את זה בחוץ, כי פחדתי להדליק אור, כי יש חלונות שאין להם תריס. ויצאתי אפילו לשירותים פעם אחת, שזה בכלל סיכון חיים נוראי, אבל אני לא מוכנה לעשות פיפי בדלי בכלל. וגם מסביב לדלי שכן היה לנו, אז הייתי צריכה לנקות, אז גם בשביל זה יצאתי. וזהו, וחיכינו, פשוט חיכינו בתקווה שנצא. בתקווה שבאמת יגיעו לקחת אותנו. בסביבות 7 בערב, התחלנו לקבל ברשת הוואטסאפ הקיבוצית מאח שלי, יש לי 2 אחים שחיים בקיבוץ, לכל אחד מהם בבית שלו, אחד נשוי עם ילד ועוד אחד שחי לבד בחדר, בבית שלו, וממנו לא שמענו במשך היום, שמענו לסירוגין, כי גם הוא היה בלי סוללה והיה צריך להטעין, וחלק מהזמן לא היה לו חשמל בבית, אז לא היה יכול להטעין, וחלק מהזמן לא היה לו אינטרנט, כי לדעתי הורידו את כל התקשורת, אז יכולנו רק על וי-פיי לעבוד, אז מי שהיה לו וי-פיי יכול היה לשדר, ומי שלא היה לו, לא היה לו. התחלנו לקבל מאחי היותר גדול, בן 52, התאום של ורד, קוראים לו אמנון, התחלנו לקבל הודעות בוואטסאפ הקיבוצי, תשלחו את המיקום שלכם לזה וזה מגבעתי, מספר טלפון עם שם, שידעו מאיפה לבוא לחלץ אתכם. עכשיו, אחי לא אמור לתת הוראות לקיבוץ מה לעשות, ואחי לא אמור זה. ואז מישהו שאל בתוך אותה רשת תקשורת, סליחה, איך אנחנו יודעים מי אתה? אמרו שמופיע השם של אחי. הוא אמר, לא, אני מגבעתי, אני נכנסתי לאמנון פרונר לבית, ואני משדר מתוך המחשב שלו כדי להגיע לרשת הקיבוצית עד שתחברו אותי לוואטסאפ הקיבוצי. אז הסצנריו אצלי בראש היה, לקחו את אח שלי ויש מחבל על הטלפון שלו, זאת אומרת זה לא יכול להיות מה שכותבים, וזה כנראה אני לא היחידה שחשבה את זה. כי מישהו אמר לו, איך אנחנו יודעים שאתה, מי שאתה אומר שאתה? תשלח סרטון שלך מצולם, אנחנו לא מאמינים לך שאתה מגבעתי ואתה בבית של אמנון פרונר. הוא שלח סרט, זה היה מישהו מגבעתי. אח שלי, אני חושבת, בזמן הזה כבר פונה, הוא היה לפני פינוי מהבית, כי הפינויים הלכו לפי שכונות, ואת השכונה של אחי פינו קודם. זה גם השכונה שבה לקחו כל מיני אנשים שפינו אותם לעזה, או הרגו אותם. זאת אומרת, איכשהו הם דילגו על הבית של אחי, עוד לא הבנו מה היה המפתח שלהם להיכנס לבתים, או לא להיכנס לבתים, או להוציא את הבן של דקלה, את תומר, ולעבור איתו בין בתים שיפתחו לדלתות. אין לי מושג מה היה שם. אני ראיתי מעט מאוד סרטים שצולמו, הרי הם שידרו בפייסבוק של גלי עידן למשל, שאת בעלה הם לקחו ואת הבן שלהם, את הבת שלהם הם הרגו. את זה לא ראיתי את זה בדיעבד אחרי הרבה זמן. אין לי מושג לפי מה החליטו לאן הם נכנסים ולאן הם לא נכנסים. או אולי הם לא החליטו, אולי הם פשוט פתחו דלת, ניסו לפתוח ואיפה שהם הצליחו, אני לא יודעת. בכל אופן, בבית של אחי, האיש מגבעתי, שאני מצטערת, אני כרגע לא זוכרת את שמו, זה התברר שהוא באמת מגבעתי, הוא שלח סרטון למישהו, והמישהו אישר שזה באמת גבעתי, ואפשר להכניס אותו לספר הטלפונים, ולהודיע לו באיזה בניין אנחנו, איפה אנחנו נמצאים, ומי, זאת אומרת, כמה אנשים.
ואז כבר ידענו שמתכוונים לבוא לחלץ אותנו 7 בערב בערך. אמרו לנו, מתישהו קיבלנו הודעה שיגיעו בין 9 ל9:10 לחלץ אותנו, וכבר היה מאוד שקט. שקט לא טבעי אפילו, כאילו, נכון שהכל סגור, ואנחנו בחדר עם מזגן, שממסך קצת את הרעש שיכול להיות בחוץ, אבל באמת לא שמענו כלום. וזה היה השלב שאמרתי, טוב, כבר הרגו את כולם, עכשיו הם בדרך אלינו. לעצמי אמרתי את זה כמובן. לאמא שלי לא אמרתי כלום, לאחותי, רק הייתי עסוקה בלהרגיע אותה אם היה צריך, וזהו. אני שוב חוזרת אחורה קצת, מתישהו, ואני לא זוכרת מתי, אבל זה היה בשלבים של אחרי הצהריים, אני חושבת. אני שמעתי בחוץ משהו שנשמע כמו שאת שומעת שמביאים לך בלון גז הביתה. את שומעת את האלה עם הבלוני גז, את שומעת אותם זזים על הרצפה. לאמא שלי יש בלון גז מחוץ לבית. הייתי בטוחה שהולכים עכשיו להדליק אותנו עם הגז או לפוצץ אותנו, ואמרתי שזה הולך להיות מוות מאוד כואב. כי בשריפה זה מוות מאוד כואב, וידעתי שהם שורפים בתים. הם לא שרפו אותנו. היה שלב כמו שאמרתי, בדלת דפקו לנו כמה פעמים, הלמו על הדלת, כי זה לא דפקו, הלמו על הדלת. דפקו לנו גם על החלון בחוץ של הממד. בכל המקרים האלה שמרנו על דממה. ואני לא יודעת איך הם לא שמו לב שאין לנו, שהמזגן אצלנו עובד, כי המזגן אצלנו עובד. כל הזמן לא קיבינו, אחרת לא היינו נושמות. אבל כנראה שהוא היה מספיק שקט, או שכנראה שלא היינו מספיק מטרה. כל השורה של אמא שלי גרה בה, לא נכנסו לאף בית. כל הבתים שם, ברובם חיות נשים לבד, אלמנות או גרושה, יש זוג אחד שחי בכל השורה, יש בית אחד שהוא באמת נטוש. כי האישה שחיה שם כבר מתה לפני מספר חודשים, אז הבית עוד ריק. וזהו, חיכינו. ב-11 ומשהו דפקו בדלת, כבר ידענו שבאים, כבר יצאנו מהממד, כבר חיכינו שיגיעו. אמא שלי סיכמה עם השכנה שלה, עם חנה עינת, שהם גרים בדו משפחתי, שלבית הראשון שיגיעו, שידאגו שלשני יוציאו אותו גם. ובאמת אמרו לנו החיילים שפתחנו להם את הדלת, והיו 5 חיילים, אני חושבת. כולם עם אפוד מלא ועם קסדות ועם כלי נשק, ותצאו מהר, ועם פנסים תצאו מהר. אנחנו כבר היינו מוכנות, וזה היה המזל שלנו, אפילו נעלנו את הדלת, ואמרנו להם, תיקחו את השכנה, הם אמרו, הם לא עונים, שם אמרנו, אז תדפקו יותר חזק, ועדיין לא ענו, אז בסוף התקשרנו להם בטלפון, ואמרנו להם, מחכים לכם בחוץ, הם לא יחכו הרבה זמן, כי הם היו מפוחדים, או לא מפוחדים, אבל הם היו בכוננות על לזה שתכף משהו קורה. הם הוציאו אותנו לבית לפנינו, בדיעבד התברר שזו שכונה חדשה יחסית בקיבוץ, זאת אומרת, יש כמה שכונות חדשות שנבנו. אבי המשפחה ירה במחבלים, ומתישהו נורא בעצמו ונהרג. רן, אני לא זוכרת שהמשפחה זה פוסלושני, אני חושבת, אבל אל תקחי אותו במילה, זה שם קשה. ולשם הם ריכזו כמה אנשים, כי יותר קל להגן על כמה אנשים בבית אחד, במקרה שעוד מסתובבים מחבלים, ולא בית. הכניסו אותנו לתוך הבית, שנחכה בפנים, חוץ מאמא שלי שהייתה מוכחה סיגריה אחרי כל כך הרבה שעות. והיא ביקשה רשות לעמוד בחוץ ולעשן, והם הרשו לה. ואז הגיעו המרים. עכשיו, בבית שריכזו אותנו, גם ריכזו משפחות, וגם עם ילדים, וגם נשים מבוגרות. כמו שאמרתי, זה שכונת הוותיקים. והוציאו אותנו עם המרים משם. עכשיו, זה פתוח לגמרי, זאת אומרת, זה לא ממוגן ולא כלום, זה אפילו בלי ברזנט עליו. ונורא קשה לעלות עליו. ועל זה העלינו את כולם. אז אמא שלי ואחותי היו 2 אחרונות על ההאמר שלהם,
אמרתי, תיסעו, אני אבוא במרבה, ואז העבירו אותנו לעוד בית, לבית אחר, עוד יותר קדימה, ושם חיכינו שיבואו ויקחו אותנו. עכשיו הם לא יכולים לקחת אותנו, לקחו אותנו לנקודת ריכוז קצת יותר מרוחקת, שם חיכו לנו אוטובוסים, יותר קרוב ליציאה מהקיבוץ, ולקחו אותנו משם למשמר הנגב באוטובוסים, 2 אוטובוסים במחזור שלנו, לפנינו יצא עוד אוטובוס, אחרינו יצא עוד אחד. אני רוצה רגע לחזור אחורה, בין כל הוואטסאפים שקיבלנו, היה וואטסאפ ממישהו שכתב שושי נפצעה, תשלחו מישהו. יראו אותנו בבית, שושי נפצעה, תשלחו מישהו. זוג ותיקים, את שושי קברנו שבוע אחרי זה. שושי לא נשארה בחיים אחרי הפציעה. בעלה יונצ'י, או יונתן, שאף אחד לא קורא לו ככה, פצוע, יושב בכיסא גלגלים. ואלה אנשים שהיו איתי מאז שהייתי ילדה. זאת אומרת, זה לא משהו אחר כך לאט לאט נודע לי על עוד ועוד. זה היה כאילו, אני חושבת שזה היה המוות הראשון שנתקלתי בו בתוך כל הסיפורים ששמעתי אחר כך. פינו אותנו באוטובוסים למשמר הנגב, לבסיס הצבאי. אחי הקטן עוד היה בממד שלו, כי אליו עוד לא הגיעו המפנים. אותנו פינו מגבעתי. חיילים שהסתבר שהם בכלל לא צריכים להיות בצבא בזמן הזה. צוות שהשתחרר חודשיים קודם, ופטורים ממילואים איזשהו זמן. והם סיפרו שהם שמעו שיש, אז הם פשוט התקבצו כל הצוות, לקחו את כל הציוד שצריך ובאו. וזה מחזיר אותי לזה שנועם טיבון בא לשחרר את אמיר, אז פשוט מצא מי שהיה מוכן ללכת איתו, והלך לשחרר ופינו פצועים וכל מיני דברים. ולסיפור של יאיר גולן שהלך לחלץ את הבן של ניר גונטאז' וחילץ כל מיני אנשים בדרך. בדיעבד התברר לי שאצלנו בקיבוץ, אחרי שהמעז, היו 3 אנשים שיצאו מכיתת הכוננות, המעז, הסגן שלו ועוד אחד. יסמין זוהר צלצלה לאילן הרבש"ץ ואמרה לו, המעז, אמרה לו שאריאל יצא לרוץ בבוקר ושבבקשה ידאג לו, ואילן יצא מהבית, אסף את אריאל אליו הביתה, השאיר אותו עם שרון והילדות, ויצא להילחם במחבלים. יסמין, אמא של אריאל, אבא של אריאל, 2 הבנות נרצחו, גם אבא של יסמין, חיים לבנה, נרצח. את יסמין הכרתי מיום שהיא נולדה, יסמין זוהר, מיום שהיא נולדה. ואת כל האחים שלה כמובן, כאילו, זה קיבוץ, זה לא קיבוץ גדול נורא, את מכירה את כולם, לפחות עד שעזבתי. אז זה נודע לי גם כן אחר כך, רק אחרי הרבה זמן. כאילו, הרבה זמן, עכשיו כל זמן נמדד נראה כאילו הכל קצר נורא והכל קרה אתמול, ונראה כאילו עבר כל החיים, זאת אומרת, שם מתמקדים החיים. כמו שאמרתי, פינו אותנו במאוחר בלילה, בסביבות 12 בלילה יצאנו מנחל עוז ב2 אוטובוסים, אחי נשאר בממד, אחי הקטן, והתחלנו בדרכנו המפחידה למדי, כי זה די חשוף לפצמרים ולרקטות כל הדרך. הגענו לבסיס, חיכה לנו שם אוכל מכל הסוגים, וחיילים, 2 בלילה, חיילים עומדים ומטפלים בנו, וחיילות. איזה בסיס? בבסיס במשמר הנגב. חיכו לנו, לא יודעת, תראו את כל הבסיס לדעתי. ועזרו לנו, והכינו מקומות, מזרנים ושקי שינה לילדים שיהיה להם לישון, וחייל פשט מעיל לתת לי אם קר לי. במקום לישון הם טיפלו בנו, אבל טיפלו בנו, חיילים שיכולים להיות הנכדים שלי בגיל.
כמעט, הנכד שלי הבכור בן 17. ולקחו אותנו והחזירו אותנו וליוו אותנו, ואז התחילו לחלק, לקרוא לאנשים לאוטובוסים, נוסעים למשמר העמק. משמר העמק זה הקיבוץ הקולט של נחל עוז בכל הפינויים. ולשם היינו אמורים להתפנות עד שנראה מה קורה, כי בדרך כלל זה היה יומיים, 3, פעם אחת, זה היה חודש או משהו כזה. ותמיד דרך אגב נשארו אנשים בקיבוץ, הפעם מי ששאל אם הוא יכול להישאר, אמרו לו ינקלה כהן, 89, הוא אף פעם לא התפנה. הוא אמר, אני מוכרחים לצאת? אמרו לו, כן, כולם יוצאים עכשיו. אותו באה המשפחה לקחת, הגיעו כל מיני בנים של לבסיס, לקחת את ההורים שלהם. לא הרבה, כאילו, הרוב התפנו לזה, אבל כמה משפחות הגיעו לקחת את ההורים שלהם אליהם הביתה. אמא שלי לא הייתה מוכנה לנסוע עד שאחי הקטן לא מגיע. כאמור, עוד אוטובוס אחד צריך היה לצאת, והיינו צריכות לשכנע אותה שתצא, כי הוא יגיע כבר. את לא יכולה להישאר פה, פינו קודם משפחות עם ילדים קטנים, ואז את המבוגרים, ואמרתי להם, בואי אנחנו נוסעות. אני לא נוסעת, אמרתי לה, את נוסעת, את תחכי לו במשמר העמק. ובמשמר העמק, ובדרך באוטובוס, שאנחנו נוסעים למשמר העמק, אז היא מדברת עם הקצין הזה מגבעתי, והוא מרגיע אותה שכן, כן, לוקחים את אורן, אורן זה אחי הקטן, ואז יוצא האוטובוס, אנחנו מתבשרים שהאוטובוס יצא, והיא שואלת, אבל רגע, איפה אורן? אז מישהי עונה לה בוואטסאפ, אורן על האוטובוס, בוואטסאפ הקיבוצי, אז אורן אומר לה, אני עוד בממד. אז התברר שהיה עוד מישהו עם שם משפחה אורן על האוטובוס, אז חשבו שאורן נמצא ולא פינו אותו, והתברר שהוא לא היחיד שלא פינו, גם את האח של יסמין, את אלעד, לא פינו. מתישהו הוציא אותם שוב במהלך הלילה לנקודת האיסוף במפעל, איפה שהאוטובוסים חיכו לנו, במפעל שקוראים לו עוזת, והם חיכו שם באיזה חדר כנראה ממוגן עם כל מיני חיילים שכבר הגיעו סוף סוף. והוא הגיע כבר למשמר העמק לקראת הצהריים. אני שוב חוזרת אחורה למה שקרה בנחל עוז. בנחל עוז אחרי שהמאז נהרג, הסגן שלו ועוד אחד, ניסן דקלו וברי מאירוביץ', הם האנשים שנשארו עם נשק, עם אקדח, ו-M16. לא לכל אחד, אקדח אחד, M16 אחד. אולי 2 אקדחים, אני לא יודעת. למזלנו הרב בקיבוץ הייתה יחידה של חיילים שהתפקידם היה לשמור על הגדר. זאת אומרת, הם פשוט ישנו שם בנחל עוז, וכשהתחילו לראות, אז הם נכנסו לרכב הממוגן שלהם והתחילו לראות בחזרה. זה אני יודעת מסיפורים. חלק מהם נפצעו, אני חושבת שגם נהרגו להם חיילים, אבל הם חברו לשני אנשי כיתת הכוננות שלנו, והם ידעו לכוון אותם לפי הוואטסאפים באיזה בית נמצאים מחבלים. והיה לנו מזל גדול, מאוד, שהיו לנו אנשים בתוך הקיבוץ שנלחמו בחזרה. ויצאנו, יש לנו 14 הרוגים ו5 חטופים, 3 מהם כבר חזרו. אחת במצב קשה, בבית חולים, אישה מבוגרת, אלמה אברהם, שהיא אמא של טלי ואורי ורועי. טלי היא החברה הכי טובה שלי. אלמה בשבילי סוג של אמא מאומצת, שהייתי צריכה לדבר עם איזה, או להתחבק עם איזה אמא, היא הייתה זמינה. והאישה
עם הלב הכי רחב והכי חם, והבית הכי חם. וכל מה שאני עושה היום זה להתפלל שהיא תצא, אם היא החזיקה מעמד 50 יום אצל החמאס, היא חייבת לצאת מבית חולים. חייבת. מגיע לי עוד חיבוק שלא הספקנו להיפגש בחג המשק. ביום ראשון הגענו למשמר הנגב, ואנחנו הגענו ב6 בבוקר, חיכו לנו חדרים מאורגנים, חיכו לנו עם מיטות מוצאות ומגבות ומקלחות וארוחת בוקר בחדר האוכל. מסתבר שפינו לכבודנו את כל ילדי המוסד, שזה כל ילדי בית הספר התיכון האזורי, ישנים במקום אחד. עכשיו הם חזרו להורים ואנחנו הלכנו לישון עם ההורים באותו חדר. החדר שלנו היו 3 מיטות, כשאחי הגיע אני חזרתי לתל אביב, ומאז אחותי ואני עושות תורנות על המיטה השלישית. חזרנו לגור עם ההורים, בעצם אף פעם לא גרנו עם ההורים, אני ניצולת הלינה המשותפת, ועכשיו פתאום הייתה לי לינה משפחתית מאוד צמודה. קיבלו אותנו שם, אין לי מספיק מילים במילון בשביל לתאר את הנדיבות ואת הרצון הטוב של קיבוץ משמר העמק. אני חזרתי ביום ראשון לתל אביב, אחרי הצהריים חברה לקחה אותי. אחי, שחגגו לו 50 ב8 באוקטובר, הגיע לחגוג איתנו לקראת הצהריים, חולץ מהממד. הוא יליד מלחמת יום כיפור, וחגג את היובל יחד עם כולנו בתוך המלחמה החדשה, בתוך המחדל החדש שנפל עלינו. חזרתי לתל אביב וחשבתי שאני חוזרת לחיים שלי, ואני לא חזרתי לחיים שלי, בעצם לא, גם לא היום. אני נמצאת על הקו נחל עוז במשמר העמק או תל אביב. חלק מהעיסוקים שלי פה אני לא יכולה לוותר עליהם, הם טובים לי, ופה הבית שלי, ולי אני לא צריכה בגדים תורמים ולא שום דבר מתורמים, אבל אני נוסעת לשם גם להיות עם אמא שלי, למרות שהיא צועקת שהיא לא צריכה, וגם להיות, אני חלק מהריפוי שלי זה להיות עם אנשים שהיו איתי שם, שיודעים מה שלומי, לא צריכים לשאול. בחודש הראשון אני הסתובבתי עם תיק פליטים, שיש בו את כל התרופות שלי, את הדרכון שלי, וכל מה שנצטרך עכשיו, אם פתאום חוטפים אותי. ירדתי עם זה לסופר ולזרוק אשפה. והלכתי עם זה כאילו לכל מקום. עכשיו כבר הוצאתי את הדרכון מהתיק. שיקחו אותי בלי, אולי אני אקבל דרכון זר. אבל אני לא חזרתי לחיים שלי. אחד הדברים שאני עושה הרבה מאוד בחיים זה לקרוא ספרים ולכתוב עליהם ביקורות. אני קוראת ספר בשבוע וחצי, והספר לא עבה. אני לא מסוגלת יותר מדי לעשות דברים שיש להם איזושהי, שכרוכים בחשיבה ומחשבה, חוץ מלשיר, שזה אני חזרתי לעשות וביתר סט. אני הצטרפתי דקה לפני המלחמה לעוד מקהלה, אז אני שרה בשתי המקהלות עכשיו. מקהלה אחת אני נוסעת להופיע בפני פליטים בכל מיני מקומות אחרים, שזה מאוד נחמד, פתאום, ואני מוצגת שם בתור מוצג חשוב. אני גם הייתי, אני הולכת הרבה לאוהל המפונים בכיכר החטופים, כיכר המוזיאון. יש לנו שם אוהל של נחל עוז, נחל עוז זה הבית שלי כתוב עליו. נשארו לנו עוד 2 חטופים, עד שלא ישוחררו. עמרי מירן וצחי עידן, אנחנו לא נשקוט. את צחי גם אני מכירה מיום שהוא נולד,
אבא של צחי, דודי עידן, זכרו לברכה, היה בן מאומץ במשפחה שלי כשהוא היה בגרעין. אז מבחינתי צחי הוא משפחה. אלמה היא משפחה. והשאר הם המשפחה המורחבת. כשהתחלתי לשמוע סיפורים, ותכף הורדתי מסך כדי לא לשמוע, כי אני עוד לא מסוגלת לשמוע, ולא... אני הייתי בטוחה שזה הספסוף, הפסיכופטים, בין הספסוף שעשו את כל הזוועות. בדיעבד התברר לי שזאת הייתה פקודת קרב. פקודת קרב לאנוס, פקודת קרב לרצוח, פקודת קרב לעשות כל מיני דברים שעוד לא קראתי עליהם, ואני משתדלת לא לקרוא עליהם. אני לא מסוגלת להכיל אותם כרגע. יכול להיות שאני אף פעם לא אהיה מסוגלת להכיל אותם. אני נשמעת רגועה, אבל יש לי ימים מאוד קשים. אני נפגשתי עם הפסיכולוגית שלי כבר פעמיים. אני כבר לא מטופלת כמה שנים, ואני חזרתי אליה, כי צריך לאוורר וצריך כלים לטפל במה שאני עוברת. זהו. אין לי מתכונים, אני לא יודעת מה יהיה. אני חיה בסוג של זמן שהוא נורא ארוך ונורא קצר. אני לא זוכרת כל מה שהיה שם. 18 שעות זה המון זמן, אם את חושבת על זה. אני יודעת שעשיתי שיעור אחד בגרמנית בדואלינגו בשביל לשמור על הרצף. אני יודעת שניסיתי לקרוא ולא הצלחתי. אני לא יודעת מה עשינו שם 18 שעות. אני לא מצליחה לחשוב מה אפשר לעשות 18 שעות. זה המון זמן. שורדים. שרדתי. יצאנו משם, אנחנו באמת בנות מזל. אני סופרת את החסדים הקטנים שלי. יצאנו שלמות, לא חטפו אותנו, לא את האחים שלי. לא ירו עלינו. אנחנו חיות. וזהו. לא שום דבר אחר. רק שיחזרו כולם. אמן. זה הדבר היחיד שחשוב לי עכשיו, שכולם יחזרו. כל השאר. אני לא יודעת מה יהיה אחרי, אבל לפני שהם חוזרים לא יהיה כלום. אני לא יודעת אם נחל עוז יחזרו לבית שלהם. אני יודעת שהם רוצים. אני לא יודעת מה יהיה שם. אני לא יודעת איך אפשר לחזור לחיות בידיעה שמצד השני יש אנשים שכל מה שהם רוצים זה שתמותי. אני לא יודעת לאן לקחת את השמאלנית שבי, שמצד אחד מעולם לא חשבתי שהפגזת שטח בעזה היא דבר טוב. מצד שני, אני לא יכולה לרחם עליהם עכשיו, לא בגלל שאני לא יכולה לרחם עליהם, אלא בגלל שאני לא יכולה לרחם על האנשים מעבר למעגל הקטן, הפרטי שלי. נגמר לי, גם אני לא יכולה לרחם על אנשים ביישובים אחרים. בצפון שפינו אותם מהבתים, פינו אותם מהבתים, היה לכם זמן להתארגן. אני לא יכולה, כאילו, אנחנו פתאום, כל המחשבה שלי שאנחנו חיים על זמן שאול במקום הזה, הפכה להיות ממש דחופה ודחופה ולאן נלך? קירות זה לא בית. בית זה מקום שאת מרגישה שהוא בטוח. נחל עוז תמיד היה לא מקום שאני אחזור אליו, הוא מקום שאני חשבתי אי פעם שאני תהיה לי סיבה לחזור אליו, ובאתי לבקר יותר, פחות, תלוי בשנים, תלוי בתקופות. אבל זה הבסיס שלי, והבסיס הזה היום נטוש. ואם זה נטוש, אז מה יש לנו? אין לי יותר מה להגיד. סבבה. בסדר.